שעה וחצי של הופעה, לפני 3,000 איש, יותר מ-50% היו שירים של קרליבך. זה התחיל על הרצפה, הם ישבו על הרצפה באולם עם רגליים משוקלות, אבל זה נגמר בריקודים, כמו בארצות הברית, כמו בברית המועצות. יפנים, לא יהודים, שרים עוד אבינו חי. עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. ההופעה נגמרה בזה שלא ראו אותי בכלל. 300 ילדים הקיפו אותי מסביב, ורקדו עוד אבינו חי, ולא נגמר. עוד אבינו חי, ולא נגמר. ואמרתי, אני פה, לקהל שנשאר ביציעים ולא הגיע למטה. Oh, the